אחרי שאתם זכיתם לראות השם, להיות כאן ביאריאל, בקודש, אז שמעתי שמראש אמר לי כבר חי פרקים. מי שיודע שזה לא כפשוטו, כלומר שזה מסמל את הנשמה עצמה. כשאדם למעשה גורס, תח משנה, למשל, גורס מנקק, ואית האור, לוקח את הקיאז, תיקוני הזוהר, מלא את אור, שהוא קורא אפילו זוהר, מלא את אור, חי כתוב, המשה היה מאמנה, זה כוח היה לצדיק, מה זה כוח? צדיק חיימי, מה זה כוח שלו? כוח שלו, שאותם ילדים קטנים, שמאוד כנערים, שנאמר כבר, והנער, והוא, מה הסוף שלו? הוא נער בעיני בלהה. מה זה בעיני בלהה? בעת בעיני זיפה זה היה יוסף, בעיקר נער. אבל בנפשו קשורה בנפשו. מה הוא? יאו לכם שהנשמה, לא יודע אם לי מותר להגיד, אבל הנשמה של הקודש קודשי של הרב מראש, יודע שהיא נשמה שלה, יודע שהיא חופפת. ודווקא על אותו כוח של צדקות, תמיד יהיה פלוקטה. אם לא תהיה פלוקטה, סימן שיש פה משהו לא, משהו לא, משהו לא. כשאדם עושה כנגד כל העולם, עושה עם דרכו, דרך האמת, הפוך, משהו הפוך, כולם הפוכים, אומרים זה הפוך, זה הפוך, וכולם, הכל לא. מניהו מקצתה, הכל נמצא. וזה ככה היה אומר משהו. שהיה מאיר, ובלכם היה מאיר, לא כפשוט. כשסתם מדברים איתי לפעמים, כשאתה אומר, הייתי אצל המורא שם ביבנים, מה עשית שם? לא, מה זה, זה שם, אתה מגיע, יש. אז הרגשתי כמו הוא, אני אמרתי, ואה. אמרו לי, כן, לא יקיים, לא שכלי, לא... אין הבנה. כאן אתם נמצאים באותו אצטלה, באותו מקום. אבל איפה שיש מחלוקת, שם הקדושה נמצאת. למה אם הכל חלק, הסתם המראה, זה בסדר. מסכים לזה. להפך, ככל שהצדיק, ככל שיש מחלוקת, סימנה של הקדושה קיימת. לכן תראו כמה חלפו ערבים. כמה חלפו ערבים החלפו שם, כמה חלפו ערבים. בסוף אתה רואה, כולם טיפין, טיפין, אנשים מאמינים ערבים. אבל תראו שהסוד של אותו קודש קודשים של מרום של הרב השלום, לא הסוד שלו שהוא היה חכם בתורה, הוא לא חושב שתמיד החכמים, שקרוב או משהו, זה לא הבעיה. אלא הסוד שלו, שהוא לקח את האנשים הנמצאים בתוך הקליפות, בתוך הקליפות, בעיר להם דרך אחרת. מה שהם אמרו בנסים. עבירה גורת עבירה, סתם זה כבר עבירה גוררת מסייג של עבירות, זה ניחה, זה כבר לא... הוליך להוציא אותה מהשפטות, שמספרים, שומע פה ושם. תשמע, אם זה לא הספר הזה, אחי היקר, ידיד, שנשלחו בתוך מכוניות, בתוך מקומות, בתוך מקומות של הסדרה של הסדרה, ושם הוציא את הניצוצות הגדולים. רבי עקיבא נכנס בשלום, ויצא בשלום. שב בתשובה בגיל 40. 40 ראשי תיבות, אני רבי עקיבא בן יוסף, 40, כן, אבל זה ראשי תיבות שלו. שב בתשובה בן 40, אבל שהוא שב בתשובה, הוא לא שב מתוך תפייה, הוא שב מתוך הדרפנים. בוא אחי, אחי אהובי, אחי יקירי, אחי כל המילות הקדושות שהיה כותב, אחי יקירי, אחי אהובי, אחי יקירי, אז מה, כל אחד לא משנה, תהיה, אתה לא משנה, זה ככה כזה הוא רוצה, תביא את זה לסיפור. אתם יודעים כמה אנשים, קודש הזה עשה, הציל, אני יכול להעיד לך, הציל אנשים ממוות. אנשים רצו להתעלם מכם לפחות שלושה. אמרו לי, אני יודע לך, אני הייתי כבר בדרך לרכבת. כאילו, הממשלה עולה לשכנוע, ותראו, בתוך הרמזור מישהו הכניס לי איזה דבר אחד, חיוך, תראי זה, תראי אותך, לא יודע כל מיני עימות כאלה. אבל התחלתי לקרוא את זה, בדמעות זולות מעיני, זולות. אומר, ככה? לא, אני לא מתאבד. ככה אני. אמרתי לו, אז הוא כבר זכה בחיים שלו, ככה, מציל. המציל נפש אחת, מיסה, כאילו, לא נגמר, קיים את כל העולם. על זה אנחנו יודעים, על השני, על השלושה. מה עם עוד הרבה שאנחנו לא יודעים?
מה עם עוד כהנה וכהנה, שבלי כוונה קיבל מחבר שלו, משכן שלו, מידות שלו, וזהו כל עוד, מה זה? כשאדם מתחיל לקרוא אחי יקירי, אחי אהובי, משהו נפתח לו, אהוב ליבי, כנס, עמדת לבבי. ואז הוא קורא, זה קרה לך, זה הכל שאתה רוצה, זה מתקן לך, מנקה אותך, נקה אותך מזה, נקה אותך, הוא מתחיל, ואין סוף לדבר. אחרי אתם זכיתם בכלל שהייתם במושבו, לא קשור. לכן הסוד שלו הוא לא רק סוד שהוא היה קודש קודשי, זה ודאי ש... אלא נראו לכם גם בלכתו, דף, גם לכתו, כי הכל מסודר בשביל. זה קשה לכולם, הלכתו ודף. למה? העם היום זה חוק לרחמים. יש היום טילים קשים, טילים, אני מתכוון, לא מבחינת טילים, אלא מבחינת קליפות קשות, שהם קשים על המסר, שכל יום יכול להיות כמו חורבן בית השם שלו. וכל יום קדוש אנחנו עוצר, ועוצר, ועוצר. יש חבית, מתפלט. החבית הזאת מגיעה לאיזה מישהו קטן, שזה נחתה לך לעולמו. חבית, זרקו את המים, עוד חבית. ויום אחד הגיעה ברכה שלמה, מלאה בדם, השם ישמור. נערות של דם צריכים להיות. מה עושים? אמר הקדוש ברוך הוא, יש לי רק אחד. אליהו, מה נעשה? או כולם, או מה נעשה? ואז הקדוש ברוך הוא לקח אותו לעולמו. אז אתם לא יתומים. אתם לא יתומים. יש לכם אב, יש לכם אב רוחני, המוליך אותנו במדבר, בערבה, בארץ יצמאות. בתוך הארץ, בתוך הדברים החיצוניים הקשים ביותר, יש הולכה, כחומר. וההולכה הזאת מקרבת את האדם לרבנו. מקרבת אותו להבין ולהשכיל שרבי נחמן מברסלב הוא המוליך הראשון. וזה שחרב, זה החמישי, זה החריטה. הוא נמצא את משה רעי הבן, לא פשוטו. אחרי שאתם נערים, עכשיו אתם באמת חפצים להתקדש ולהיות עם העליות הגדולה, תעשו בדיוק כמו שכתוב, ולא עשו כאשר דיבר עליהן מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. שאותו קודש קודשים הולך בדרך שכל עם ישראל היום צופים ומביטים מתי יביא את בסוף הגלות המר, אז ודאי שאני צריך לאשר, רק לא רוצה, אלא שאתם הולכים בדרכו, אתם מגיעים לסוד, לא רק של אליעזר, שמו, אליעזר מגימתי השיח, ויצא יצחק לסוח, יצחק לסוח בשדה, אין שיחה אלא תפילה. לכן כל הכוח שלו, וכל הצד שלו, הוא על דבר אחד. כל מקרה שקצה את הטבע שקלה, בכל אופן להגיע לדבר אחד שכל אחד ואחד צריך להגיע, זה לדבוק ברבותיו. כיוון שכל רבותיו הולכים בדרך אחת. אז ודאי שהאור הגדול הוא שורך עכשיו בהרבה, כולם. אבל צריך לעשות אחת, שאלתי מאת השם, אותה אבקש. אחת. אותה נשמה עליה, כל אחד עכשיו קיבל צד, כולם. ואם זה ילך לשם, זה ילך לשם, אז שמה תהיה... אין מקום אחד. זה מקום מושבו שהשם יברך את זה. מי יכול להגיד מי שיקרא תהילים על גדרו, יהיה לו זיווג? מי יכול להגיד משהו? והפלא? כולם יקבלו את זה. כולם. ספר אחד העוזרים שלנו נסע עם שני בניו, שבועיים, שלושה שבועות בא לכאן, ביום חום, שהיה חום מאוד מאוד. אני רוצה להשתיח ככה, המילים שלו, כן? רוצה להשתיח אוויר מים זיעה. כאילו, אמרו לי, שתיח אוויר זיעה. כאילו, אמרו לי, הרב לא, אני כולי מים. וזה ממש, והוא ושני בניו, קראו את כל ספר התהילים. להגיע לאמונה כזאת, זה
רק השורש של הדרוש. אני יכול להגיד לכם. כשאגיד איזה מישהו כך וככה, קצת כללים, אין לי פגיעה זה, אבל גדול, אני יכול להגיד על תינו כללים, אבל אני אגיד. לא, כל סך על תינו, איזה כוח זה. זה צדיק, זה עובר עוד גדול, שמגן השם עליך, כאילו לא מגן. הוא באמת התעלות בתורה לדושה, זה דושה אמיתית, שהוא חי פרקים בעזרת השם כל יום, משתדל. והרצון, אבל להגיע והדלגו, כתב איזה ספר זה מקור השם על החיים, כל מכתב השם אנחנו זה נחזיר אותו. אשר לדבר עליו בעבר, אבל מציאות יותר חזקה מכולם, ככה שהוא רוצה. אני אהיה ברכה בטח תשובת מים, וגיא את כולם, לא יודע. עיקר העיקרים, נמיד גם צפה דברים, שיד יגיד צפה דברים, שאתה תגיד על זה. הרב עובדיה מאוד מאוד אהבתי לו. אבל יש עדות שמורבי אהב אותו כשעוד היה עוד היה צעיר, כ-40 שנה. הייתי ממש ידע, הוא ממש... אבל אני קורא פה איזה דברים שכתובים שזה רבינו בצדר הכל. יש את האור, הדברים שלו. זה לא פשוט, זה ממש... אז הידע לא צריך לדעת. שאדם שיפיץ, שאין לך ספרים שיש בעולם או שיפיץ. אני איזה יהודי שהוא עבר סיפור ברצבי שבא איזה אחד ומה שהיה קט שלו, בסופו איזה חדר סחר. בסופו של דבר לא היה בקש מחילה על איזה עניין שקרה לו, הוא ביטל את הפיצה ספרים שלי. הייתה ספרים ישראל, ספרים חובות, חובות. נפגשתי אותו לפני 8 שנים או 10 שנים באומה. ושתיים באומה, אני חושב שהיה נוח, אחד בבית, אחד בלילה, עד 5 בבוקר עכשיו. איזה דברי תורניים, דברי הקו, שאתה, איזה חוכמה הייתה. אני אומר לזה שכבודו בסוף, אני אומר שכבודו בא ברוך השם, בתוך הסוף. מה לא, קצת, קצת. אוקיי, קצת, קצת, גם טובה, בכל אופן. הקצת הזה הוא אמור. קצת, בואו שם, כבודו מה שנדע, לא, זה כתוב שם. תסתכל על הלומד. אני אעשה לו שבא בדרש, רמז, עושה את כל הפרדס. ממש יפה, ממש יפה. יאדיר. זכה לכל האורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום. היום זה חסדים שלי, מה להגיד בבוקר? אז לך. את המאור הכתום